למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרושברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עקרון התקיפות. היום נדבר על עקרון הנפרדות. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על אדל, שאוכלת מול הטלוויזיה. אוכלת מול הטלוויזיה, ואמא שלה בבסוטה בזה. אמא שלה אומרת שככה היא לא מתלוננת שאוכל לא טעים, והיא גומרת הכל מהצלחת. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם מייעצים לאמא של אדל במקרה הזה? אני מביט אליכם ואתם נראים לי עליזים. בטח גם אתם אוכלים מול הטלוויזיה. שם האמא אחת, מה את אומרת? את אומרת שככה בשמינים. את כל כך צודקת. את יודעת שבמדינה שלנו, 25% מהילדים הם שמינים? 1 על כל 4. 1 על כל 4. הוא שמן. הורים יקרים, מה קורה שאוכלים מול הטלוויזיה? הטלוויזיה מפציצה אותנו בגירויים, בדרמות. ואנחנו לא ערים לאוכל ולגוף שלנו. הילד, וגם אתם מבוגרים, כשאתם אוכלים, אתם צריכים להיות רגישים. מה אתם רוצים לאכול? אם אתם רעבים, אולי כדאי להפסיק? מה אתם אוהבים ומה לא? באיזה קצב אתם אוכלים? כשאתם אוכלים מול הטלוויזיה, הורים וילדים יקרים, אתם זורקים את כל מה שיש בצלחת לתוך הבטן, בלי שום מודעות למה אכלתם ומה לא אכלתם. לא פלא שככה משמינים. הורים יקרים, אל תאפשרו לילדים שלכם לאכול מול הטלוויזיה. שהם ייתנו לעצמם כבוד לרגשות שלהם, למודעות שלהם, למה נכנס לתוכם, אוקיי? ולמה זה קשור לעקרון הנפרדות, הורים יקרים? כי הטלוויזיה לא מאפשרת לנו נפרדות. היא מייצרת דרמות, כל רגע עוד דרמה ועוד דרמה ועוד דרמה, ואנחנו נשאבים לדרמות האלה בלי נפרדות, לא יכולים לחבות את המכשיר. ורגע להתרכז בעצמנו, במה שאנחנו מרגישים. אנחנו צריכים לחנך את הילדים שלנו לשמור על עצמם, על הנפרדות שלהם. לכבות את הטלוויזיה זה לשמור על הנפרדות. ואני רוצה להדגים לכם, הורים יקרים, את עקרון הנפרדות באמצעות הקשר שלנו. אמא של אדל, את איתנו? אמא של אדל, שמת לב, אני אמרתי לכם לראות רק סרטון אחד ביום, לא יותר. ורק 4 בשבוע ולא יותר. למה? כדי לא להציף אתכם בסרטונים, כדי לשמור על שיקול הדעת שלכם, על הנפרדות שלכם. וכמו שאני נפרד ממך, אמא של אדל, אני רוצה שאת תהיה נפרדת מהבת שלך. בהרבה עניינים, וכעת אנחנו מדברים על עניין הטלוויזיה והאוכל. ואת תגידי לה, אדל חמודה שלי, לא אוכלים מול הטלוויזיה. את צריכה לראות מה את אוכלת, מה את רוצה לאכול, להקשיב לגוף שלך. כי אם אדל שלך, תתחיל להיות מודעת לעצמה ולהקשיב לגוף שלה. לא רק שאדל שלך לא תהיה שמנה, אדל שלך תהיה ילדה עם יכולת נפרדות, ואדל שלך תהיה ילדה מוצלחת. עד כאן הורים יקרים, עקרון הנפרדות. וזכרו, לא אוכלים מול הטלוויזיה. ומה הטיפ היומי? בואו נמשיך באותו עניין, הורים יקרים. שום דבר חשוב לא עושים מול הטלוויזיה. לא מדברים עם הילדים שלכם שיחות חשובות, שהטלוויזיה פתוחה, וגם לא עם חברים שלכם. הילד לא מכין שיעורי בית מול הטלוויזיה. אתם צריכים להגן על עצמכם והילדים שלכם מההצפה הזאת, מהחוסר נפרדות הזאת. להחזיר לאדל את אדל. כשבאים אחת, מה את אומרת? שאת מלבישה את הילד שלך מול הטלוויזיה, כי ככה זה יותר מהר. אמא יקרה, אולי זה יותר מהר, אבל את מחליפה את הקשר הכל כך חשוב ועדין עם הילד שלך כשאת מלבישה אותו בקשר עם הטלוויזיה. כשאת מלבישה את הילד שלך, צריך לשים לב מה הוא אוהב, מה הוא אומר לך. זה רגע כל כך אינטימי, בינך לבין הילד שלך. למה לקלקל אותו עם הטלוויזיה? ואם הילד שלך רוצה להגיד משהו, אז זה הזמן להקשיב. עד כאן הורים יקרים הטיפ היומי. לא עושים שום דבר חשוב מול הטלוויזיה. לא מחליפים את הקשר שלכם עם הילד שלכם בקשר עם הטלוויזיה.
היום דיברנו על עיקרון הנפרדות. בפגישה הבאה שלנו נדבר על עיקרון ההתפעלות. מחכה לכם. להתראות.